כאן החדשות, מפי צחי משה. ואילו עיקרי החדשות, במכללת כישורי חיים שוררת עשייה אינטנסיבית בכל תחומי הפעילות, צוות מקצועי, מסור ובעל ניסיון, מעניק לסטודנטים ליווי אישי ויחס חם מתוך שליחות אמיתית. הרי לכם הצצה למה שמתרחש בין כותלי המכללה. איתנו כתב השטח שחרטט. צחי, אני נמצא במכללה כישורי חיים שפועלת למעלה מהשור על מנת להביא את החוויה המושלמת לכל סטודנט וסטודנט. איתנו אחד מאנשי הצוות, דודו נחמד. שלום, שלום שחר, מה שלומך? אנחנו בעצם מדי בוקר יוצאים לטיול ברחבי הקיבוץ. אנחנו 6-7 סטודנטים יוצאים לטיול בכל מיני מקומות, ואז אנחנו מקבלים קצת הסברים ממני על מה שאנחנו עושים. למשל אנחנו מסבירים להם על הפרחים ועל העצים ועל המקומות ועל מגדלי המים ועל המבנים שיש פה בקיבוץ. אנחנו מספרים להם על תולדות הקיבוץ. כן צחי, אני נמצא במכללה כישורי חיים שפועלת למעלה מהשור. עם בנצי בנאים, אחד מהמדריכים במכללה הזאתי. שלום בנצי. שלום שחר. מה אתם בעצם עושים כאן? אנחנו פה עושים בעצם אימון יומי על הליכון, עובד על הסיבולת לב ריאה. יש פה ביקוש כל כך גדול של החבר'ה שהם יודעים שזה מאוד בריא לגוף. זה אחד התרגילים שאנחנו עושים, זה על הליכון. יש לנו עוד תרגילים שאנחנו עושים, זה עם רצועות, משקולות, שעובדים על מסת שריר של הגוף כדי לחזק את הגוף. תודה רבה לבנצי. ובנוסף לכך, הייתי שמתעסקים גם עם פקקים. אתה יכול להסביר מה הנושא? בוודאי. בוא אני אסביר לך על הפקקים. נמצא לנו שם את המקום שעובדים עליו. אנחנו נמצאים פה, יש לנו את הארגז הזה, שבעצם אנחנו מחליטים פה את הפקקים. ואנחנו, כמו שאתה רואה את שיראל, היא מפרידה את הפקקים. יש לנו בפנים איזשהו קרטון, ושיראל מפרידה את הפקקים מהקרטון. מקבלים את הפקקים בצורה כזאת, שולחים את זה ללוג, ולוג ומחזירים את זה. בעצם אנחנו עושים פה עבודה תמורת תשלום למפעל לוג. וככה אנחנו מרוויחים כסף ומרוויחים תעסוקה פה. וכולם נהנים, וכל הכבוד. החבר'ה עושים פה עבודה יוצאת מן הכלל. וגם שימו לב כיצד הסטודנטים צבעו את המיגוניות האלה והפכו אותם במו ידיהם מדבר אפורי לדבר חי ושובק חיים. יש גם חוג מוזיקה מעולה, בואו נשמע עוד פרטים. אני אלון תמיר. אתה המורה למוזיקה כאן? אני המורה למוזיקה במכללת כישורי חיים, אתה מוזמן לשבת. אז תגיד. כן. איך זה לעבוד עם הסטודנטים האלה? קודם כל, זה כיף לא נורמלי. באמת. זה כל רגע של עבודה, זה אהבה, זה משחק, זה כמו ילדים קטנים, לשיר שירים, לעשות תרגילים, לנגן בכלי הקשה, בקלידים, בגיטרה בס, בגיטרה, ולשיר ביחד. אין יותר כיף מזה בעולם. נכון. האם בעיניך יש חשיבות למה שאתה עושה? אני חושב שקודם כל החשיבות של העשייה, בעצם העשייה עצמה, בעצם לשבת ביחד ולשיר, זה מעצים, זה מפתח, זה בונה את הביטחון העצמי, זה בונה את היצירתיות, זה עושה כיף. במיוחד אם יש מיקרופון, המיקרופון זה כמו מגנט, זה מושך את כולנו לרצות להיות הכוכב הבא. ובכן, תודה לאלון תמיר.
נמצא כאן עכשיו בקריאת מחשבים, ואיתי המורה גלי שלמה. שלום גלי. שלום וברכה. מה אתה עושה פה בעצם? המקום הזה מחולק לשניים. יש מצד ימין כיתת מחשבים, שהחבר'ה הסטודנטים עובדים במחשב לכל מיני נושאים. ובצד השמאלי שאנחנו נמצאים פה עכשיו כרגע, הסטודנטים לומדים פה חשבון, עברית, תנ"ך, היסטוריה. חשבון הם עובדים על תרגילים, בעיות מילוליות, בעברית, סיפורים, עובדים על הסיפורים, שאלות, תשובות, תכנים. וכל מה שהראיתי לכם, יש כאן גם משחקי חברה עם הבחור הנחמד הזה. שלום, איך קוראים לך? קוראים לי רוני, אני פה מדריך במכללה, ואחד מתחומי הפעילות שאני עושה זה נקרא בינגו משימתי, שזה אומר שמי שבוחר במספרים, אותם משתתפים על פי שאלות טריוויה שאני מציג פה. במקרה אנחנו היום מדברים על יורם גאון, ואני משמיע שירים שלו, והם צריכים לזהות את השיר. וברגע שאותו סגירתו שלו מזהה את השיר, אז הוא אומר את התשובה. אם היא נכונה, אז הוא בוחר מספר. יש עוד משהו שאתה עושה במכללה? כן, בוודאי. אני עושה עוד פעילויות כאלה כמו הבינגו, חידונים, תשבצים, כל סטודנט בתחום העניין שלו, והתחום העיקרי שלי בין היתר זה מחזור, ופעילות מבורכת. תודה רבה רוני. ואם תהיתם איך המקום הזה עוזר להתנהל בצורה כל כך שוטפת, אז אני רוצה להציג לפניכם את רכזת הטיפול, שגית. היי שחר, נעים להכיר. אז תגידי, כן. מה בעצם התפקיד שלך כאן בתכלס? שאלה מצוינת. אז אני בעצם גם מרכזת הטיפול פה, בעצם אחראית על כל המערך של השיעורים והטיפולים שיש במכללה, ועל ההתנהלות השוטפת שיש פה מהבוקר עד סוף היום. ומה הסוד שלך בלהצליח ככה? וואי, איזו שאלה מצוינת. מה הסוד של ההצלחה שלי פה? אני חושבת שקודם כל זה באמת לבוא ולהרגיש את הווייב של הסטודנטים, את השמחה שלהם שאתם באים לכאן, את האושר ואת העניין. ואני חושבת שהדבר הנוסף שגורם להצלחה זה כמובן הצוות המדהים פה שמנצח פה על הכל, עושה את זה בסנכרון מלא ובא לפה עם הרבה רצון לתת ולתרום. ויש עוד משהו שהיית רוצה להגיד לפני שסוגרים את הרעיון? שיהיו לך שאלות מצוינות. תודה רבה לשגית. באהבה. אין מקום טוב בלי אוכל טוב, ולכן אני נכנסתי למטבח של כישורי חיים, ואיתי נמצאת השפית, איך קוראים לך? נאווה אליאס. אז תראי לי נאווה, מה אני מבשלת כאן? אני קודם כל, הסיסמה שלי זה לבשל בכיף ובאהבה במקום המושלם הזה. כל כך אוהבת את המקום ואותכם ואת הצוות, ואפילו את הקיבוץ יותר מדי אוהבת. אני אוהבת לבשל בדיוק מה שהסטודנטים אוהבים. משתדלת לענות לכל בקשה. יש לנו צליאקית ויש לנו פחות אוהבי בשר, אז אני משתדלת לגוע בכולם. מאוד מתחשב. ובכן, תודה לנאווה. את ללמוד מה מסתתר מאחורי הקלעים של המקום הנפלא הזה. איתי מיקה, אחת מהעובדות מאחורי הקלעים של המכללה. היי שחר. אז ספרי לנו מה את עושה כאן. אני מדריכה במכללה לכישורי חיים. אני אחראית לוגיסטיקה ותפעול ואחראית על ההסעות, ואני במסגרת הפעילויות שאני מפעילה את הסטודנטים, אנחנו מקיימות הרבה פעמים שיחות בנות שבהן אנחנו מדברות על לייפסטייל ואסתטיקה ועל זוגיות ועל מערכות יחסים. אני מלמדת שיעורי עברית, ולפעמים אנחנו גם מנהלים שיחות ספונטניות על כישורי חיים, התנהלות יומיומית בכישורי חיים. זה בעצם השיעור האמיתי לחיים, להתמודדויות היומיומיות. ממש יש את אשכולות. אתה אמרת. כשהמכללה מתקיימת בשטח ההוא, אז זהו שלא. בואו נכיר עכשיו
את איציק, שעובד על מה אתה עובד בעצם, איציק? אני הולך להנחות את החוג לנגרות במכללה, יצירות של סטודנטים בנגרות קלה. יכול להיות שאתה עושה חוץ מנגרות? אני במקצוע שלי יוצר תערוכות, והמכללה מייצרת אומנות ברמה מאוד גבוהה ומאוד מעניינת ומסקרנת גם קהל רב. הצגנו תערוכות של המכללה בגינוסר, הצגנו בבית גבריאל, הצגנו בפתח תקווה, וזה למעשה התוצרת של המכללה כלפי חוץ שאנשים אחרים יכולים לראות. תודה רבה, איציק. שאומנות היא החבל שמחבר בין שתי נפשות, וכאן במקום המרהיב הזה מתבצעת יצירת האומנות של אנשי המכללה. איתנו המורה לאומנות, שלום לך, איך קוראים לך? אוקיי, אז נעים מאוד, נטלי, אני מנחת אומנות ויצירה פה במכללה במשך 2 וכמו שאתם רואים את הגן עדן הזה, שאנחנו ממש הקמנו אותו עכשיו, אני ואיציק, המקום ישלב בית קפה, נגרות, אומנות, פה אנחנו עושים את כל היצירה, וכל מה שתלוי על הקירות ומונח על הארונית שם, זה פרי ידם של הסטודנטים המהממים שלנו, אז אני גאה בהם, כל אחד ואחד. מה שנעשה בהמשך, אתם עוד תופתעו לראות, והיד עוד נטויה. אז הנה הסטודנטים שלנו, יוצרים יצירה חופשית היום, וזהו, תודה. תודה רבה נטלי פלד. כאן זו התוצאה הקצרה שלנו. במכללת כישורי חיים ממשיכים לפעול מדי יום מתוך אמונה, מחויבות ואהבה לאפשר לכל סטודנט לממש את הפוטנציאל שלו. עד כאן החדשות לערב. אני מאחל לכם לילה שקט ובטוח. נתראה במהדורה הבאה.